עוד רגע מסתיימת ספירת העומר, חג השבועות. לכו איתי אל היום הזה 4,000 שנה אחורה. הר סיני. עוד רגע מתן תורה. רק לפני 6.5 שבועות, עם של עבדים עבריים יצא ממצרים, ועכשיו הם אמורים לפגוש את האל שהוציא אותם משם. זה רגע השיא של המסע הזה. רק לפני חודשיים כל זה נראה דמיוני. אבל עכשיו הם כאן, מתחת להר, מוכנים, מחכים, שיקרה כבר. ובדיוק ברגע הזה, אלוהים אומר להם לעצור. לא להתקרב להר סיני. הלאה, לפזר את ההתקהלות. שטח סטרילי. קיבלנו פקודה, זה שטח סטרילי. בינתיים. שטח. הוא מצווה על 3 ימי ההגבלה. ימים של ניקיון, של טהרה. ימים בלי יחסי אישות. ימים של התכוננות. אל רגעים גדולים צריך לבוא גדולים. היום 47 יום, שהם 6 שבועות ו5 ימים לעומר.